שלום, הסרטון הבא מדגים איך גם אתם יכולים לשנות את הערכים של ויקיפדיה. קודם כל, כדאי להיות רשומים. אתם רואים פה את השם של המשתמש שלכם. אם אתם רשומים, יתייחסו לתרומות שלכם בצורה יותר רצינית בדרך כלל. בשביל לערוך ערך, אנחנו קודם כל נגיע אליו. נניח הערך חופש בוויקיפדיה. זה ערך חופש, מכיל די הרבה אינפורמציה. בשביל לערוך את הדף, אני פשוט לוחץ על לשונית העריכה. זה מכניס אותי למין עורך שמראה לי את כל תוכן הדף. שימו לב שרוב התוכן הוא פשוט טקסט פשוט שכל אחד יכול להבין ולשנות. יש גם דברים נוספים שקשורים לתחביר של הוויקי, שמסביר איך לייצג כל מיני דברים, איך לשים אותם בכל מיני אופנים, אבל כרגע נתייחס רק לטקסט. נניח שאני מעוניין לשנות את ההגדרה של המילה חופש, אז במקום מושג אני רוצה לכתוב כאן מונח. אחרי ששיניתי, אני בעיקרון יכול לרדת לתחתית הדף וללחוץ על שמירה. ברגע שאני לוחץ על שמירה, השינוי שלי גלוי לכל הקהילה הוויקיפדית, ויכול להיות שיקבלו את השינוי, יכול להיות שלא, אבל ברגע שאני לוחץ על שמירה הוא מפורסם. אם אני לוחץ על תצוגה מקדימה, רק אני אראה את השינוי. בואו נסתכל על זה. כיוון שזה שינוי שאני לא באמת רוצה להכניס לוויקיפדיה, אני לא אשמור אותו, אבל בוא נראה שאני יכול לראות אותו. הנה, חופש הוא מונח, קודם זה היה מושג. אני אחזור לערך, אני לא שמרתי את זה, אם הייתי רוצה לשמור את זה, הייתי עושה את זה פה, אבל אני לא שומר. אני חוזר לערך ואני מסתכל, השינוי שלי לא בא לידי ביטוי. עכשיו, מה שאני עשיתי זה עריכה של כל הדף. אני יכול גם לערוך רק חלקים ממנו. לדוגמה, יש כאן כל מיני כותרות וכותרות משנה. זאת כותרת וזאת כותרת משנה. אני אלך למגבלות החופש לדוגמה, ואני יכול לערוך רק את מגבלות החופש. אני נכנס לאדיטור, שבו יש רק את הסקשן הזה של מגבלות החופש. אני יכול לשנות אותו, לשמור, ולתרום את התרומה שלי.